יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו מגבול הלבנון ועד בדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שוננו תחתיהם, ידבר שוננו תחתיהם, ידבר שוננו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב: כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם, ונאמר אמן. תבוא, הזכות תבוא, תגן עלינו.
בזכות אבות יגן עלינו. איי, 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 זכות אבות. איי, יגן, יגן, יגן עלינו. יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, הוא ינשמור וינצור, ירפא את כל החטופים והחטופות, השבויים והנעדרים, ישיבה מהרה לחיק משפחותיהם, יוציאם מחושל וצלמוות, ומסירותיהם ינתק, אשתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן.
יושב בביתך. עוד הללוך הסלע, שוי האהבה משכחה, אשרי העם שאדוני אלוה, הנה לדוד הרום ממך אלוהי המלך, רבך שמך לעולם ועד, חיו הבא מכם אקר, ואני אשמך לעולם ועד. ידיעת בני האדם גבורותיו וכבוד האדם מלכותו. שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמין. תהילת אדוני ידבר כי יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ויברך אנחנו ויצמח פורקני יקרב משיחי ובך שומע תפילה
למען שמך אדוני וסלחת לעווננו כי רב עווננו הנו לאבותינו איך נפתח בלפניך דם ותוכים ולפעמים נשפוך שיחים ובדרך הישרים הנכים דבר כבר טוב ובשביל הנכים הלך אנחנו נעשות שם חווה הקשורים משפחים מרגשים משלם אז ואתה אבל נדחים מרגים משחטים אין נדבחים סערנו את הימאק בין קוצים כסוכים ממוקלות ליצור רבחים ומחבר ימחה של משפחים תשעים הרבה למה מצחים קמים למלחה לעצור שחכמים ותצים כמה אתם Yeah.
וקראתי בשם ה' לפניך, וחנותי את אשר אחרון, וריחמתי את אשר ארחם. ובעל הרחמים, הייני יקרה
תזיק שבתנו ותקשיבנו מאמר עבר כמה יקרה בשם אדוני ושם נאמר אדוני על פניו היקרה ושם נאמר אמר אדוני סלחתי כדבריך תלו אז נכנס מהפתח נחורי שמותם בער שריקה שמחה וכנסת כאן כמכן אדוני שמאמס לך נעד שמעשה את החול מהלכה ואת השמחה מכרמך ומלכה אלוהים אלי אבותינו אין מי יקרא וצדק איש טוב ממשל כחדק בקיש רחם ועד שקוטי הידק בשום פעמים אין בדק אספנו וחתנו חימה על העיר, המדודים כולם בידינו. מה היה הצור כוח רב עצרים? זכלתי בעירה. טוב, לא קורא לך. Yeah.
בעוונות עמו, מעביר משעוד ראשון. הוא יחל לך את הנסוכה לפרשנו, זה קודם כל בסבור אנחנו נאמר. אם ראית לה, אבנו, מה 13, נזכור לנו היום, בריא 13, כמו שהודעת לנו, אני כמו שכתוב, ירד אדוני בענן וגצב עם ראשון, יקרא בשם אדוני. מכל צד, צון איתך, מאין מצד, פנה לימין וזרום העצם, אינך רואות, תהיינה פתוחות, עוני ואיני מצרות המתוחות. חיים עבדיך ועמך, לבב כי מהיר, כי נמנה מזל. יש לך חיים עבדיך ועמך, לבב כי מהיר, כדם נעימך. נושכנו אב בחריך, שימנו בריש ומבך. ויעקב חפה בביתי, צעיר לגוי
מתנהג בחסד, בכל הבנות אמור, שמרבה מכילה לכאן טעים, וסליחה על הפרשת, וזה זה קודם כל מסע מורך, אומרים לנו, אי נורת עלה, אבל הוא ממש 13, וזכור לנו היום, אמרי, 13, כמו שעודת הענן, גם כמו שכתוב, הירד אדוני בענן, היית צבים או שם, היקרא בשם אדוני, Thank you.
מולט לבבינו
ברכתנו כמו שכתוב וקשתם משם את אבני אליך ומצאת הקדושנו כלבנך בכל אוי תביא
נשגב עלינו, סלח ומחל עלינו, נמננה בעצר עלינו, פתאום מציל עלינו, נוציא בשם. עלינו קשה לחוס, נמרח מצבים. עלינו דיין על מנו, ובבות עלינו, משנה אברהם מנבר המוריה, משנה יצחק נושא, נמזרח עלינו, משנה. מי שראה אלוקים על ים סוף ובשם שלכם מי שענה לפי נחלס בתמות הקדם מי שראה שמור צבא עינינו מי שראה בלי אוכל מי שראה ידעו מהגרים מי שכוכם מי שראה לי עונה מיד הגרי עלינו מי שכסים לך לבנות ועמים שלכם שבשם שלכם שראה שויין מי שראה בני מגובר היתוניינים מי שראה מרנחי ואסתר בשושן הברר עלינו מי שנה לעזרה בדולר יעננו, מי שנה לכל הצדיקים, מיהווה בחסידים, מיהווה בתמים, מהישרים, מיהווה נלבנו. Bye.
חוס רחמנה פרו רחמנה שזי רחמנה רחם עלן אשתה בהגלה ובזמן קברי.
כל אהבתה היא חיי זרה שלא טובה שרית יעקב קיצון רואה נאמן היה לחרפה ישראל גוי אחד במשל ולשנימה מהר ענינו אלוהי שיינו ובדינו מכל גזרות קשות משיע ברחמך הרבי משיח צדקך ואמר שמרה נביא שמלך מתחיל כבר שדל בפנים שבל כולם בני ישיבה אנחנו מסכים אנחנו מסכים ברחמו אתכם הבלן של תמיכם מרה נביא שמלך חטאותינו למען שמך יתגדל ויתקדש שמי רבה למען יברך ירותי ועמיך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי חייכם יומי חון ומחי לכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב אמרו אמן להשתבח, להתפאר, להתאמן, להתנסה, להתאדע, להתעלה, להתעלה, נשמי לקרשה, בריחו, לילה מכל ברכתה, ושירתה, תשבחתה, מלחמתה, לאמירם, ואלמה, ונבוע מרבה, תתקף בצלותו, ובאותו,
יעקב ישמור את חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו והרי אלוהינו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה
ביבשה, באוויר ובים. יתן אדוני אלוהינו את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. יד ברסונים מתחתיהם, להתרם בחטר ישוע והתרד ניצחון. וכיום בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אבר אמן. אוי לנצח. Yeah.